חיים מראי היקרים והצדיקים, הקדוש ברוך הוא ישמח אתכם, יברך אתכם, וכמוכם ירבו בישראל אלף אלפי פעמים, וכברי רבבות, אמן כן יהי רצון. שבוע חדש, רבותי הצדיקים, שבוע שהוא כל כולו אברהם אבינו עליו השלום, פרשת שבוע, ושבוע ההילולה של רחל אמנו עליה השלום, כמה הייתה קדושה, כמה הייתה צדקת, אמא רחל, כמה היא מתפללת. יודעים רבותי הצדיקים, ש... האמא היחידה מהאמהות והאבות הקדושים שלנו, שהיא קבורה לא במערת המכפלה, זה רק רחל. יעקב אבינו אומר ליוסף הצדיק, הוא רצה לקבור אותה במערת המכפלה, אבל הקדוש ברוך הוא אמור לקבור אותה בדרך, ביציאה מירושלים, כדי שכשעם ישראל עוברים בגלות, בדרך יתפללו שמה, כשמבקשת רחמים ונושעים. אומר הפסוק בנביא ירמיהו כל, ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להנחם על בניה, כי איננו. כה אמר ה' <אח> מנהי קולך מבכי, ועינייך מדמעה, <אח> כי יש שכר אל יפעולתך נאום ה' ושבו בנים לגבולם. ויש תקווה לאחריתך נאום ה' ושבו מארץויה. גם שבו מארץויה וגם ושבו בנים לגבולם. אחים יקרים ואהורים אנחנו נמצאים 16 יום אחרי הדבר הנורא ביותר שקרה בתולדות עם ישראל, בארץ הקודש. 1,500 בני אדם כמעט, ועוד כל כך הרבה שבויים. וזה רבותיי הצדיקים האהובים, אמרו חז"ל הקדושים, נפלה, לא תוסיף, קום בתולת ישראל, אומר הפסוק. אומרת הגמרא הקדושה, בארץ ישראל אמרו נפלה, היה קושי, לא תוסיף, לא תוסיף, לא תוסיף ליפול עוד. תקום בתולת ישראל. עכשיו so זה הזמן של התקומה של העם ישראל, רבותיי הצדיקים. זה הזמן של שיבה של עם ישראל, זה, השיבה. זה הזמן של משיח צזקינו, רבותיי הצדיקים. השנה הזו, רבותיי, זמן של ישועות. ובכל בני ישראל היה אור במושבותם. הבני ישכר, היה נכד, נקרא רבי אלימלך צבי, מדי השם של הבני ישכר בעצמו. היה בדור של הבן ישחי הקדוש, וזה גם ברבי ולכל בני ישראל היה אור במושבותם, כך אומר הפסוק. הוא אומר, במושבותם גימא טריה תשפ"ד. שהשנה הזו תשפ"ד, על זה האור שהתורה דיברה. אבל ממש השנה התחילה קשה, זה האמת. הגמרא אומרת, כל שנה שרשה בתחילתה, מתעשרת בסופה. השנה התחילה קשה, אבל תסתיים בעזרת השם בהמון שמחה לעם ישראל. ולכן רבותי הצדיקים האוהבים. נמשיך. ההתחזקות שלנו, ואהבת השם, אהבת ישראל, אל תשמעו רבותיי לשום נביא שקר. לאחרונה שמעתי גם כמה מדברים בשם אבא עטרת ראשנו, אמר להם, ידיע אליהם, או כל מיני אנשים שממציאים מאז, אל תשמעו רבותיי שום מילה מאף אחד. תשמעו לכולם בהכל, בזה תשמעו רק לי. אני אומר לכם רבותיי הצדיקים והחביבים, ברוך השם המצב של עם ישראל מצוין, אין שום שנאת חינם, אין דמיונות, יש רק שלום, ברוך השם, יש רק שמחה. בעזרת השם יתברך רבותי הצדיקים, לא ימונה לצדיק כל עוות. אתם תראו בעיניים שלכם רבותי הטהורות, לא יהיה שום פחד. והשבעתי חיה הרעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארציכם. הורדפתם את אויביכם, ונפלו אויביכם לפניכם לחרב. ופניתי עליכם, והפריתי אתכם, והרביתי אתכם, והקימותי את בריתי אתכם. להמשיך את השלום, את הקדושה, את השמחה בתוכנו. בתוך הבית, כל איש יכבד את אשתו, ישמח את אשתו. להפסיק חס ושלום, אתה לפעמים זה באשתו, אתה מצער אותה, זה אסור. לשמח את האישה הצדיקה, אישה תשמח את בעלה, הכל בקדושה, בטהרה, וזה השמחה של השם. רבותיי הצדיקים להרבות בטוב, מעשים טובים. לא לשמוע לו כל מיני אנשים שמנצלים את הימים הכואבים האלה לאיסוף כספים, רבותיי. כל אחד ייתן צדקה בשפע, איפה שהוא מכיר בעצמו. אל תאמינו, לא לסיסמאות, או לקלישאות, או לפרסומים. כל אחד מה שהוא מכיר בעצמו. יש אחד יודע, ההורים שלו במצב כספי קשה, יעזור להם. ההורים של, שלו, יש להם ברוך השם. ההורים של אשתו במצב כספי קשה, יעזור להם. יש אחד יודע, יש לנו פה בית מדרש, בעיר שלנו, עובדים שם של אברכים טובים, אני אעזור מה שאני יכול. במקום של תלמוד תורה, אני אעזור מה שאני יכול. זה רבותיי הצדיקים, כל אחד במקום שלו. אל תלכו רחוק רבותיי הצדיקים, אל תשמעו לאף אחד, לכל מיני ועדות וקופות. רבותיי הצדיקים, אתם נותנים איפה שאתם מכירים, הקדוש ברוך הוא שמח בכם. יהיה שמחה לכל עם ישראל, לכולם באהבה ורוב חיבה, אמן כן יהיה עצמו.